היי חבר'ה, קוראים לי אלה, אני מעולם האסטרונומיה, והיום אנחנו נשגר טיל. הטיל בניסוי שלנו יהיה בלון. הנה הטיל שלנו, ונחשו מה יהיה הדלק. כמובן אוויר, אז בואו נתדלק. הנה הטיל מלא בדלק. אממה, אם אני אשחרר אותו, עכשיו הוא יעשה בלגנים, יעוף ויפול לאיפשהו. לא מתאים לנו. אנחנו רוצים שהטיל שלנו יעוף בקו ישר. אז בשביל זה אנחנו נצטרך כאן שיגור מיוחד. כל מה שצריך בשביל כאן שיגור זה מעט מאוד דברים. א', אנחנו נצטרך חוט דייג. ב', אנחנו צריכים קשית שנשחיל אותה על חוט הדייג, ואתם רואים שזה זז חופשי על חוט הדייג שלנו, ונצטרך גם מספריים וסלוטייפ, וכמובן בלון כמו שאמרנו קודם. אז דבר ראשון, אחרי שהשחלתי את הקשית, אני אחבר קצה אחד אל כיסא כלשהו. אתם יכולים לחבר למה שנוח לכם, מה שיש לכם בבית. כמובן אפשר לעשות את הניסוי הזה גם בבית, גם בחוץ, באמת מה שנוח לכם. והקצה השני אני אחבר אל כיסא אחר. למשל הכיסא הזה. וכמובן צריך לדאוג שזה יהיה די מתוח. והנה הקשית שלנו שזזה חופשי על חוט הדייג. אז עכשיו כאן השיגור שלנו מוכן, ואנחנו יכולים שוב לתדלק. אז עכשיו אני מחזיקה את הקצה של הבלון ואני לא משחררת אותו, ואני יכולה לחבר עכשיו את הטיל שלנו אל הקשית. אני אקח שתי פיסות סלוטייפ שהכנתי לי מראש, ואני אחבר את הטיל שלנו אל הקשית בצורה כזאת. פיסה אחת אני שמה פה, ופיסה שנייה אני שמה כאן. אז הנה הטיל שלנו מוכן. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. מה נראה לכם? לאיזה כיוון יצא האוויר כשאני אשחרר את הטיל? לשם או לפה? מה אתם אומרים? כמובן האוויר ילך לשם, כי הנה הבלון והנה הפייה, וכשאני אשחרר הבלון יתכווץ וכל האוויר יצא לשם. ולאיזה כיוון יטוס הטיל שלנו? מסתבר שלכיוון המנוגד, כי יש חוק שנקרא החוק השלישי של ניוטון, או חוק הפעולה והתגובה. האוויר יצא לכיוון ההוא והטיל יטוס לכיוון המנוגד. לא מאמינים לי? בואו ננסה. נזיז את הבלון לכאן. תספרו מ-10 אחורה. אני אספור מ-3 אחורה ברשותכם. 3, 2, 1 יש! החוק השלישי של ניוטון עובד! מהמם! להתראות לכם!